תתחיל לצלם. 4, 3, אל תיכנס. 2, 1, מעיין אלעד, 115 קילו. 115 kg. Okay. מאה עשרים, 120 kg. דקה בדיוק. מתי אתה רוצה להיכנס, תגיד לי? אל תשכח שיש לך עוד זמן להתארגן אחר כך. סבבה. שלושים, 15, 30, 10 צ'סט טו בר, אני אגיד לך. ושלושים, 5 רינג מס עליו. יש לך עוד דקה. דני, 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 בבקשה, תודה. שתיים עשר. שתיים וחצי דקות. 120 kg. שתיים ארבעים. עוד ניסיון? אל תהרוג את עצמך. זהו? עושה עוד אחד או לא? לא? אז תגלגל את המוט הצידה לפה. בדיוק. סבבה, תשאיר ככה. זהו, תשאיר ככה. סבבה, אני אתן, אני אצלם את זה. סבבה. פיקס, מן, אתה קופץ על הבמה. דקה ועשרים. אביה, אתה יכול לגלגל את המוט עד אמצע, גלגל אותו אליך, אני אגיד לך מתי סטופ. עוד, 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 עוד טיפה, עוד טיפה, סטופ, סבבה. לא, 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 תשאיר ככה. רק שלא יזוז משם, זהו. עשרים שניות. עשר,
חמש, ארבע, שלוש, שתיים, שלושים. חמש עשרה, עשרים, שבע, שמונה, תשע, שלושים, הלאה, חמש עשרה, פולאפס. עשר, ארבע, חמש, יופי, הלאה. עשרים, תשע, שלושים, עשר, עוד ארבעים שניות, בוא נגיע לחבל, ארבע, מצוין, בוא לחבל, חצי דקה, שבע עשרה, מעיין, ארבעים, חמש עשרה שניות. עשרים ושש, ארבע אחרון, שתיים, אחד, הלאה, שלושים חדשים. התחלנו שלושים חדשים. אחד. עשר, אחד, עשרים, תשע, שלושים, יופי, עשר צ'סט טו בר, חמש, עוד דקה, מעיין. חמש, יופי. דקה בדיוק יש לך. בוא נסיים את השלושים ותדחוף עוד צ'סט טו בר. חמישים שניות. שלוש. 45 שניות, מעיין. 4, 30. הלאה, 25 שניות, מעיין. תחוף כמה שיש ותחזור לחבל, יאללה. ארבע, עשר שניות, חמש, בוא לחבל, הלאה, שלושים, צא, שש, שבע, שמונה, עוד שניים, מעיין, עוד שניים, תשע, שלושים, הלאה, חמש, רינג מסלאפ, דורון תיזהר, דורון תיזהר בבקשה, לא, לא, דורון, אני, דורון, אתה מסתיר, דורון, אני, דורון, אני מצלם, אתה עובר במצלמה, זה בדיוק שאני אומר, יאללה, חמש, רינג מסלאפ, מעיין, דקה עשר,
יש לך דקה בדיוק. שתיים, עוד שלוש, 50 שניות. בוא נגיע לחבל שוב, מעיין. זהירות, זהירות רק, בבקשה. לא, לא, לא. לא, בסדר, בסדר, אני... 40 שניות. שלשה טובה. אלק, זהירות. חצי דקה. עוד אחד, עוד אחד. יש, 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 בדיוק. יופי, חמש, עשר שניות. מה שייכנס, חמש, שלוש, שתיים, אחד, זמן. מעיין אלעד. תעזור לי. שתיים וחצי, שתיים וחצי, חמש, עשרים, עשרים, כן. יש, יש, עשרים, סבבה, זהו. תראה מי, תראה מי.